שלום חברים. אז שלום חברים, כאן אדיר, ואנחנו בסרטון חדש בערוץ טים גיימינג, והיום אנחנו משחקים נובה לגאסי. אומייגאש, זה פעם ראשונה מעביר לסרט. להעביר סרט. אתה יכול לעוף עם העם. טוב, אז רק ראיתי משחק אחלה, אף פעם לא שיחקתי בזה. טוב, אז בואו נראה איך משחקים בזה ומה עושים. ואם אהבתם, תנו לייק, ואולי נמשיך. ואפשר גם, ואם זה מאוד יעזור לנו, הנה. אוקיי, יש פה בן אדם פצוע ולא אכפת לי. what the fuck, מלא what the fuck, תמות בן יונה. חטסתם משק. יש פה מלא להגים. אוקיי. להיות מגניב. אימא'לה, דיץ. תמות. יופי, מעולה. מה קורה להם? מה זה החץ הזה? אני אולי נלחץ עליו? חץ דביל. מה זה? מה הם רוצים ממני? אוקיי, החיים. אני לא יודע איפה החיים שלי נמצאים. שיהיה. או שזה כדורים, לא יודע. כן, זה נראה כמו כדורים. אני לא מאמין. אני יורה בכלום וזה מראה לי שאני יורה בו. פשוט משחק מוזר. טוב, זה מעלית. כי זה לא נראה לי. איך אני יוצא מכאן? I can't freak anymore. שיט. אני צריך להגיד לשם. אסור לי להישך. תיכנס. ראיתי שם חייל. הוא איתי על בטוח. צריך לגעת בזה. OMG צ'יזנס. הנה תתקרב אוקיי, תתחמת. אמא שלך. פחדתי מזה. אז זה החיים שלי פה למעלה, עליונים. אוקיי, צ'יזנס, בוא נהיה מוכן על הנשק. אם יבואו עוד רעים, נפוצץ. תמותו ספיידרמנים. מה? מאיפה הם מגיעים? תהרוג אותו. והצלחתי. הצלחנו. עכשיו אפשר לעבור. מטאטה. מה? הוא פאקינג חשב שאני עומד כאן. אוקיי, הוא כזה אמר. מה הוא? פשוט עומד. אומייגאש. אימא.
אומייגאד, אומייגאד. תגידו שיש לי בזוקי. מה הוא עושה הרגע? איך הוא הגיע לשם? מה? אני לא מבין. אוקיי, הדבר הראשון צריך לעשות זה בום, מת? איפה הוא? נראה לי שהוא לא מת. אוקיי, נברח. ייי, הוא מת! הידד! הרגנו את מוריס. נקרא לו מהיום מוריס. קדימה מוריס, בוא איתי! מה זה? למה נתקע בקיור? קדימה מוריס. מה אתה עושה? מרקו, אתה מרקו מהיום, טוב? מרקו, אתה רוצה שאני אראה לך בחוץ? אוקיי. עזבו, אני מחטיין גדול. אני לא רואה לו בלוס. מה עושים כאן? נוגעים בזה. ואז זה עושה משהו מוזר. עברנו שלב. לא ידעתם? סתם. טוב, משהו מאפן. שוטגן. OMG שוטגן. OMG שוטגן. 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 אוקיי. אז חברים, אני מקווה שנהניתם. זה היה סרטון קצר מאוד. אני מקווה שנהניתם. אם אתם רוצים שיהיו את הסרטונים האלה, תתנו לייק, וזה מאוד יעזור לנו אם גם תתנו לנו סאב. אז תודה, אני מקווה שנהניתם. אז יאללה ביי. ביי ביי.